האמת, אני אומר, אני אישית, אני מגיע לכאן כל יום כדי ליהנות. בזק בינלאומי היא עבורי לפחות משפחה. התאהבתי במערכת, התאהבתי במוקד, התאהבתי באנשים שבו, התאהבתי בשיר אז כמובן. יש פה אווירה מאוד מיוחדת. זה מקום שאתה בא לעבודה עם חיוך. בפעם הראשונה הסכימה בזק בינלאומי לחשוף ולתעד את הנוסחה שהפכה אותה בשנים האחרונות לאטרקטיבית בעיני צעירים רבים. רבים מבקשים לעבוד כאן במוקדי השירות והמחירה, רבים מהם יזנקו למעלה מהר ממה שאלו אי פעם בדעתם. הגעתי לפה ולא ידעתי שתוך 9 שנים אני אנהל מחלקה שהיא מוקד מחירות בוי. בזק בינלאומי מלאה בסיפורים כאלה על חבר'ה שהגיעו לעבודה זמנית סטודנטיאלית ותוך חודשים מצאו עצמם גבוה בתפקידי ניהול. אודי עטר התחיל את הקריירה בבזק בינלאומי ובתוך 9 שנים בלבד, בקידום התיאורי שלא הפתיע כאן איש, מונה לסמנכ"ל המכירות. היום אני בן 33, שאחריי 9 שנות ניסיון בבזק בינלאומי, ואני סמנכ"ל יחסית צעיר מאוד. אנחנו מקפידים לבחור את האנשים הטובים ביותר שקיימים בשוק התקשורת. אנחנו נותנים להם את הכלים הטובים ביותר שקיימים לאנשי המכירות. וזה לב העשייה. אגף מכירות, פרטי וסו, זה לב העשייה של החברה הזאת. סביבה דינמית מאוד, כיף והנאה גדולים שאנחנו משתדלים להכניס כאן כל יום לתוך העבודה של הנציגים שלנו. האנשים האלה שאתם רואים כאן, וכולם שחקני נשמה. אני מבטיחה לך שאני מחברת עשרות לקוחות ביום, נפלת על טיימינג מצוין. יודעים לקחת את הלקוח ולהתאים לו את החבילה הנכונה ולצא אותו מפה שבע רצון. מוטיבציה מאוד מאוד גדולה ורצון חזק מאוד להצליח. הופך אותנו לחברת התקשורת הטובה בישראל. בואו לגלות את הווינר שיש בכם. אז אני תמיד אומרת שקודם כל לפעמים חלומות מתגשמים, ובזק בינלאומי היא המקום להגשים חלומות. זה אפשרי במונחים שנחשבים חריגים אפילו בתחום הצעיר והדינמי של ענף התקשורת. יש הרבה מאוד מנהלים בבזק בינלאומי היום שהתחילו את העבודה שלהם במוקד. ואם אתה טוב, אתה רץ קדימה, לא הולך קדימה. היי בנות, היי נלין. גייסנו הרבה מאוד נציגים השנה, אנחנו כל הזמן ככה מנסים למצוא דרכים מקוריות להביא לפה את האנשים הכי טובים שיש. כן, אני באתי לעבוד 9 חודשים ולטוס לתאילנד. התקדמנו, כל אחד בתחום שלו ומהתרות שלו, והתאהבנו, שזה גם קורה לפעמים. יש הרבה סיפורי אהבה כאלה שנוצרים באקלים המיוחד, באווירה יוצאת הדופן, מניסיון בלתי פוסק, לגרום לאנשים האלה, פשוט איך לומר, ליהנות מאוד ממקום העבודה שלהם. האווירה היא צעירה, יש פה אירועים, יש פה ימי כיף, יש פה מגיע גיבוש, יש פה מסיבות חברה בין הטובות. בזק בינלאומי נסעתי פעמיים לתאילנד, הייתי פעם אחת באמסטרדם, פעם אחת ביוון, פעמיים בטיול ג'יפים בטורקיה. ממש מגבשים אותנו, מוציאים אותנו לפעילויות, זה אבובים ואלכוהול וכל מה שאתה רק רוצה, רק בוא תהנה. משפחת בזק בינלאומי, התכנסנו פה הערב לכבוש פסגה, אנחנו הולכים לטפס את המצדה ביחד. ההפלה הזאת שכל עובדי בזק בינלאומי, פסגת המצדה, הייתה אחד הביטויים החזקים ללכידות של העובדים. תראה את השביל הענק הזה, ואת כל החבר'ה של בזק בינלאומי שמגיעים לפה, ותבין מה זה אחדות, מה זה לכבוש מטרה. אפשר אולי לתכנן את האירוע המושקע הזה, אבל האחווה הזאת בין אנשי בזק בינלאומי היא הדבר האמיתי. מה זה ביחד? תראה, לא נפרדים שם אחד מהשני. כל פעם אני נדהם מחדש בחברה הזאת. כל פעם אני מסתכל ואני נדהם מחדש מהיכולות, מהביחד. וכל זה קורה בחברת התקשורת הנחשבת היום למובילה בישראל. עם תשתית כמו ה-NGN ומערכות מתקדמות, חברה שמובילה את הענף שמבחוץ, אומרים עליה שהיא בית הספר הטוב ביותר לעובדים בה. כמות ההדרכות, ההשתלמויות, הכנסים, המיומנויות, הכלים, אין שום מוסד אקדמי שיכול לתת את זה. והכל בזכות עבודה מאוד מאוד קשה וארגון שמאמין באנשים שעובדים אצלו. זה להבין שאתה נמצא במקום שאתה מאוד מאוד מוערך בו. אתה לא עוד בורג במערכת. זה שאתה תנאים טוב ומכיף לך לקום טוב כל בוקר, זה שווה כל אגורה. מקום מאוד ביתי, מאוד חם, מאוד משפחתי. ורוב החברים שלי הם גם בזק בינלאומי, זה אנשים שאני מכירה מבפנים. מספיק להיות פה את התקופה הזאת כדי לספוג את האווירה, את ה-DNA, את הייחודיות של בזק בינלאומי, ולקחת את זה איתך קדימה למקומות אחרים. זו חברה של אנשים, של ווינרים, שבאים להצליח כל יום,
הם יכולים למצוא את עצמם מתברגים בתוך תפקיד מפתח ולהצליח בצורה שאף חברה אחרת לא יכולה לתת להם.